שלום לכולם. אנחנו הולכים לדבר בסדנה הזו למעשה איך לחנך את הילדים שלנו. הדבר היקר לנו מכל, הדבר החשוב ביותר שיש לאדם זה הילדים שלו, זה הנערים שלנו, המתבגרים, המתבגרות. הרבה מאוד פעמים ההורים פשוט נבוכים, איך אני מתמודדת איתה, איך אני מתמודד עם הילד הזה, הוא חוצפן, הם עונים לנו. אנחנו נלמד, נקבל כלים מה לעשות, או יותר נכון אולי לומר מה לא לעשות, איך אנחנו מתמודדים. אנחנו נמצאים בדור מאוד מאוד לא פשוט. בפרק הזה אנחנו נלמד על אחד הדברים החשובים ביותר שהילדים שלנו צריכים, שזה ההוגן שלהם להצליח בחיים, בלימודים, שיהיה לנו נחת מהם. הרבה מאוד פעמים ההורים פשוט רבים אחד עם השני, מתווכחים אחד עם השני, כל אחד חושב שהשני טועה, אני צודק, ולמעשה מה שקורה לא מצליחים להגיע באמת לתוך הנפש פנימה של הילד. והכלי הבא שנדבר עליו בהרצאה הזו זה הצבת גבולות. ילד שיש לו גבולות זה ילד בריא בגופו, בנפשו וברוחו. ילד שהרבה מאוד פעמים מרגיש שאין לו גבול, הוא לא יודע לקבל לו, הוא לא יודע להקשיב למבוגר, הוא לא מספיק מכבד אנשים מבוגרים יותר ממנו, זה גורם לו ללחץ. הלחץ הזה גורם לו לא להקשיב בשיעורים, לא להיות מרוכז בכיתה, להיות הרבה מאוד פעמים מאוד מה שנקרא דומיננטי בהפרעות, רב עם אחים שלו. למה זה? התשובה היא, ילד שמרגיש לחץ, זה משפיע לו על כל הקשת של החיים, בחברה, בלימודים, בכל מיני מקומות. למה? כי בבית הזה אין גבולות. ואם אין גבולות, הילד חי עם לחץ, חי במציאות של מתח, שהוא לא יודע איך לפרק את המתח הזה. ילד זקוק לגבולות. כמו שילד זקוק לחום ואהבה. כתוב על יצחק, ויאהב את עשיו. למה הוא אהב את עשיו? הרי עשיו היה רשע, היה מחלל שבת, גילוי עריות, שפיכות דמים, מה הוא לא היה עושה? אלא יצחק ידע, אם אני אבוא ויוכיח אותו על פניו, הוא יהיה יותר גרוע. עובדה שעשיו לא הרשיע כל עוד שיצחק חי, ויקרבו ימי אבל אבי, מתי שאבא שלי ימות, אז אני אעשה את השטויות, אומר עשיו. אבל כל עוד שאבא חי, לא. מה גרם לו? אבא, יצחק ידע להתעלם מהדברים הלא טובים שלו, להעצים אותו בדברים הטובים שלו, וזה כוח עצום שיש להורים, וזו המשימה. הרבה מאוד פעמים, ההורים כל אחד מושך לכיוון שלו. האמא מושכת לכיוון שלה, אבא מושך לכיוון שלו. היא חושבת שצריך לחנך את הילדים דווקא בצורה הזו, אבא חושב שצריך לחנך את הילדים בצורה הזו, אבל מה שקורה בפועל, שניהם ממורמרים אחד על השני, הילדים לא מקבלים מה שהם צריכים, ולא רק זה, מתחיל להיות משבר בבית. וזה גם משפיע על הזוגיות, שמשפיע על הילד, שמשפיע על כל הקשת הרחבה שלו. מה באמת צריך לעשות? הורים יקרים, שימו לב טוב, מה שאתם מקבלים כרגע, המתכון הבא, זה מתכון מנצח. אמנם אנחנו בתחילת הסדרה, בתחילת מה שנקרא הפרקים הראשונים, אבל זה כלים שיגרמו לילדים שלנו שיהיה להם הצלחה בחיים. ממהרים, רטלין, רטלין, אני לא נגד רטלין, אבל דבר אחד אני אומר, יש הרבה דברים לפני כן. יש אהבה לילד, האכלה של הילד, לשמוע את הילד. והכלי הראשון זה סדר יום, מבנה של יום, שהילד יודע יש סדר לבית הזה, מדברים איתו על הדברים, מסבירים לו כמה חשוב שיהיה סדר, כמה חשוב לקום בזמן, מקלחות בזמן, ארוחת ערב בזמן, לימוד בזמן, לשבת. הילד יודע שיש לו זמן שהוא יושב ולומד, פחות לפי הרמה של הילד, 20 דקות, חצי שעה, שעה, חומר עיוני. הילד מתחיל להתגבש, לקבל עוצמות של כוח. למה? כי הוא יודע מה הוא אמור לעשות בכל שלב. וכל זה לא מתוך עצבים. אין כעסים בבית, אין צעקות. יש אנשים כל היום רק צועקים, נובחים, מאיימים, ולמעשה, בסוף, לא רק שלא משיגים את המטרה, הילד מתמרד, מדבר לא יפה, מקלל, מתחצף. למה? כי לא עובדים איתו בצורה הנכונה. סדר יום זה בונה משמעת. מסבירים לילד, בזמן הזה אנחנו עושים כך. בזמן הזה, ילד לא נכנס למקלחת. הרב, אני כל היום אומרת, מקלחות, יוסי, למקלחת. יוסי כבר התעייף ממך, את לא רואה, הוא כבר לא שומע אותך. ועד רבה, ככל שגיד לו יותר למקלחת, הוא יותר לא יתקלח, ובסוף ילך לישון בלי מקלחת, התעצבנת, כעס, הוא ממורמר, אמא שלו ירדה עליו ולא יתקלח.
מה השגת בזה? אז מה עושים? סדר יום. בהתחלה להבין את הילד, לקבל את המקום של הילד. יש ילדים שקשה להם. תבין שקשה לבן שלך. הוא לא עושה בכוונה. למה אתה מרביץ לו? למה אתה צועק עליו? למה אתה לא מבין את הנפש שלו? הילד קשה לו. הוא רוצה תמיכה. גם ככה יורדים עליו בחברים, בבית ספר, בלימודים. בואו אנחנו ניתן לילד בסיס בטוח. מה זה בסיס בטוח? סדר יום, מבנה של יום. ולאט לאט ללכת איתו צעד צעד. דוגמה, מקלחת. הזכרנו את המילה מקלחת. שעה לפני המקלחת, כבר בארוחת ערב, מזכירים לו, יוסי, עוד שעה אתה נכנס להתקלח. לאחר מכן, 5 דקות לפני כן, יוסי עכשיו עוד 5 דקות מקלחת. הולכים איתו צעד צעד, בעקביות, עושים מבצעים. עמדת בסדר יום? יופי, מסמנים וי, עוד וי ועוד וי. איזה יופי, הילד מסודר. הוא יודע, יש לו שעה של משחקים, הוא גם חוזר הביתה אחרי שעה. הוא לא חוזר עוד שעתיים, כי אחר כך אתם יודעים מה יקרה. הוא גם לא ישמע להורים שלו להחזיר את הצלחת למקום, הוא גם לא ישמע להורים שלו ללכת לתפילה, לקום בבוקר לבית ספר. למה? כי פה אין גבולות. שאין גבולות, יש לו לחץ, יש לו מתח. המתח מתפרש בהתנהגות לא טובה. מי השם? ההורים. למה? כי הילד אין לו סדר. צריך פרנסה, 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 אבל איפה הילד שלך? חביבי, אתה הולך לאבד אותו. למה? ברגע שהילד אין לו גבולות, אז אין לו גם גבולות בדיבור, אין לו גבולות, אח שלו עוד לא מדבר איתו, הוא מרביץ לו, כי אין גבולות בבית. לכן, אומר שלמה המלך, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. אנחנו צריכים לתת לילד יציבות. מה זה יציבות? גבול. הילדים הם לא חוצפנים, הילד חוצפן, לא צריך להניש אותם, לדבר איתם, לתת להם את הגבולות, את הרווח בזה, ואם הם לא עושים את זה, אז יש טבלה, יש מבצעים, יש מניעות של דברים, זה לא עונש, זה תוצאה של מה שסיכמנו ביחד. ולאט לאט, לא ביום אחד הם יעשו את הכל, בהתחלה זה 20%, זה גם ברכה. 30, אבל כל הזמן לעודד, כל הזמן לפרגן. העיקר, אבא ואמא בניתם ביחד טבלה, בניתם מבנה של יום, סיכמתם את הדברים, אנחנו יודעים איפה התאום ציפיות בין האבא לאמא, ואז אנחנו מצליחים לחנך עם חיוך. למה עם חיוך? כי אנחנו מביאים את הילד לעשות את הדברים בעצמו בסוף. גם כי יזקין לא יסור ממנה. זה מה שאומר שלמה המלך. אחים ואחיות יקרים, מסופר פעם היה איזה ילד, ילד מה זה שובב? בבית ספר היה מפריע, ידעו כל התלמוד תורה, ידעו הילד הזה, כל היום מציק לילדים, השובב של הכיתה, השובב של הבית ספר, מופרע, לא שומע, לא ממושמע, עושה כל מיני מעשה קונדס. בקיצור, ילד שכל הצוות התעייף ממנו, אבל איך אומרים? מנסים ומנסים ומנסים. הילד הזה, אותו שובב, יום אחד, ככה מספרים שהמלמדים מנסים לדבר איתו, להסביר לו, הרבה פעמים גם ניסו ככה מה שנקרא להראות לו מה באמת צריך לעשות, שום דבר לא עזר. יום אחד, אחד המלמדים נכנס לבית כנסת, והוא שומע כל מיני קולות של רעשים בתוך היכל הקודש. הוא לא הבין מה זה. לא יאומן כי יסופר. אותו מלמד עושה מה שנקרא פתיחת ההיכל, הוא פותח את הארון קודש, ומה הוא מוצא בפנים? עז. הוא רואה עז בתוך הארון, הוא לא מאמין. מה זה? מיד הוא הבין מי עשה את הדבר הזה. מי יכול לעשות את הדבר הזה? הוא מיד דיבר עם הצוות, עם המנהל והכל, וכולם כבר הבינו, די. הגיעו מים עד נפש, כבר אי אפשר כבר לסבול את זה. הביאו את הילד הזה ואמרו לו, זה מה שאתה עשית? הוא אומר, אני מודה באשמה, כן. מיד המנהל עם הצוות החליטו שהילד הזה, זה ההזדמנות, כבר עבר את כל הגבולות, הוא כבר לא יישאר כאן. אמר לו המנהל, קח את הדברים שלך, ואתה רואה את הדלת, צא החוצה. אומר לו, אני כבר הבנתי מה אתם הולכים לעשות, אני כבר הבנתי שאתם רוצים להעיף אותי, אני כבר הבנתי שאתם רוצים להוציא אותי, אבל אני לא יוצא מכאן עד שתביאו לכאן את רב העיר. כולם ידעו שכבר אם יש להם עסק, אמר, אני לא זז, בלי רב העיר, אם רב העיר לא מגיע, אני לא זז מכאן. הם אמרו, טוב, אין לנו ברירה, כי אנחנו יודעים אם יש לנו עסק, הביאו את רב העיר. ואז הוא אמר לרב העיר, תשמע, ככה וככה היה מעשה, הם רוצים לסלק אותי מכאן. רק יש לי שאלה אחת אליכם. יבוא יום שאני עוד יגדל, יתחתן, ובעזרת השם אני אביא ילדים. יש לי שאלה אליכם. לפני שאתם זורקים אותי והולכים לעשות את המעשה שאתם הולכים לעשות, האם התייעצתם עם הילדים שיהיו לי בכך שאתם הולכים לסלק אותי מכאן? האם
התייעצתם איתם? האם שאלתם אותם? האם חשבתם מה יהיה איתם? מיד רב העיר שמע את הדבר הזה, את החוכמה הזו, הם לא ציפו לדבר כזה, והוא אמר להם, על אתר, אתם משאירים אותו פה בבית ספר. אתם משאירים אותו בתלמוד תורה. עברו שנים. היה בחור תלמיד חכם, שהיה אירוסין שלו בארצות הברית, אחרי משהו כמו 50 שנה מהסיפור. באירוסין שלו, עמד אחד ודיבר, מי זה היה? האבא של הכלה. ואז הוא סיפר את הסיפור הזה, ואמר להם, אתם יודעים, הילד הזה שסיפרתי לכם עליו, הוא סיפר את כל הסיפור עם העז שרצו לסלק את הילד מהתלמוד תורה. ואז הוא אמר, אתם יודעים מי זה הילד הזה? זה אני, זה הייתי אני. אם היו זורקים אותי מהתלמוד תורה, לא הייתה לי בת סמינר שמתחתנת היום עם תלמיד חכם. ולא היה לי משפחה כל כך של ילדים צדיקים, שכולם ברוך השם בני תורה. אנחנו צריכים לדעת, יש לנו אחריות למעשים שלנו. האבא והאמא יש להם תפקיד מרכזי במערכת, להיות מאוחדים, לדבר על הדברים, לסכם את הדברים, לעשות את כל מה שביכולתנו, לתת חממה לילדים. התפקיד שלנו בדור הזה, שהבית שלנו יהיה בית של תורה, בית של קדושה, בית של אהבת המצוות. איך עושים את זה? שיש אווירה טובה בבית, מתייחסים לילדים. אנחנו לא מלמדים את הילדים מה זה אדם מבוגר, תקשיב למבוגר, ללמד אותו איך מקשיבים למבוגר, מה זה אדם מבוגר, מה זה כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכו ימיך, מספרים לילד סיפורים. הילד, הוא שומע איך צריך להתנהג בכל שלב, גם בדברים שנראים לנו פשוטים. הוא שומע אותך איך את מדברת עם אמא שלך, הוא לומד איך מכבדים מבוגר. אם תדברי לא יפה אל אמא שלך, איך מה הילד יבין? מבוגרים, זה לא כזה נורא. אפשר גם להגיד להם שתשמעו, אתם מדברים שטויות, זה לא נכון, זה לא זה, ומה? הוא לומד, הוא רואה, הוא שומע. אנחנו הדוגמה של הילדים. אז הדבר שלמדנו היום זה לשים גבולות לילדים. איך עושים את זה? קודם כל, עושים סדר יום, מסכמים ביחד עם ההורים, ואנחנו שנינו ביחד, האבא ואמא מחליטים מה הסדר יום של הילד. עומדים על הדברים, בהתחלה זה קצת לוקח קצת זמן, אבל אנחנו עושים את זה בסמכותיות. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים מעצמנו, מתגמלים את הילד, גם על הדברים הברורים שהוא יעשה, אפילו ללכת לישון בזמן, זה בסדר לתגמל. זה לא חולשה, זה לא זה, במיוחד ילדים שקשה להם, במיוחד ילדים שאין להם גבולות, בשביל שיהיה להם גבולות הם צריכים עידוד, הם צריכים תמיכה, הם צריכים מה שנקרא פידבק. למה זה מה שייתן להם להמשיך להשתנות? שאנחנו כהורים נהיה חזקים, לא נדבר דיבורים באוויר, לא נאיים איומים שאנחנו לא מקיימים אותם, לא צריך לכעוס ולא צריך לצעוק וגם לא צריך להעניש, פשוט צריך להסביר, לעמוד על הדברים. ושזה לא קורה, זאת אומרת שאנחנו כנראה אולי לא עושים את הדברים לפי הכללים. יכול מאוד להיות גם כן שהילד רואה שאנחנו יותר מדי רכרוכיים בהסברים שלנו, צריך גם להיות סמכותיים, צריך גם כן להציג את הרווח שאתה תרוויח, אם תלך לישון מוקדם, תקום מחר עם רענן, תוכל ללמוד, להבין, ואם הוא קם מוקדם, הלך לבית ספר, אנחנו ברוך השם, כשהוא חוזר, מפרגנים לו, זה שקמת בבוקר, אפשר להביא לו גם כן איזשהו פרס קטן, לדעת, הרבה פעמים אנחנו כהורים מאשימים את הבית ספר, מאשימים את המורים, מאשימים את המורה, את התלמוד תורה, את הרבנים, אבל צריך לדעת, לנו קודם כל יש תפקיד בבית, לתת לילד אהבה, לתת לו חום, לתת לו גבולות, הכל ביחד, הכל באווירה, הכל בסבלנות, סוד החינוך זה סבלנות, סוד החינוך זה שאנחנו באים, אומרים את הדברים, מסבירים את הדברים, מספרים את הערך של הדבר, כמה זה חשוב, מה זה עושה, זה בונה אותך, זה לטובתך, כמה אבא אוהב אותך, תראה את אבא איך הצליח בחיים. למה? כי אני ידעתי שיש לי משימות ואני צריך לעמוד בהן. אם אני קובע לעצמי זמן, אז אני עומד בזמן, יש לי מטלות, יש זמן לסדר את החדר, יש זמן לשחק, יש לנו הכל, יש גם זמן להיות עם אבא. שהכל מסודר, זה גם מרגיע את הנפש של הילד. אבל אם אין לו את הסדר הזה, אז הוא לא יודע אם בכלל אבא שלו ישחק איתו השבוע. הוא לא יודע אם תקשיב לה השבוע. הוא לא יודע מתי יהיה זמן לעשות שיעורים. אבל שהכל מסודר, אז הבית מסודר, ואפשר לחייך, אפשר לשמוח, אפשר לעשות הכל באווירה טובה, בלי עצבים ובלי כעסים. ברכה והצלחה לכולם. במפגשים הבאים, אנחנו בעזרת השם נדבר איך אנחנו משלבים את הדברים, כשהדברים לא בדיוק מסתדרים, שיש את הקשיים, שבדיוק הגבולות הם נפרצים, הם לא שומעים לנו, המערכת מתחילה להסתבך, איך עושים ומה עושים, בעזרת השם, בפרקים הבאים, בשורות טובות לכולם.